להחליט שאורכה של שנה יהיה 365 ימים. למה לא 200? החופש הגדול היה מגיע הרבה יותר מהר. או אולי עדיף כל 100 ימים, ככה היינו חוגגים פי שלושה יותר ימי הולדת? אז למה דווקא 365 ימים? למה דווקא 12 חודשים שבכל אחד פחות או יותר 30 ימים? האמת שהתשובה פשוטה מאוד, ונוכל למצוא אותה אם נעקוב אחרי המחזוריות של היקום, כמו שעשו במצרים וביוון העתיקה. נתחיל קרוב לבית. הכירו את כדור הארץ. כדור הארץ הוא כוכב לכת במערכת השמש שלנו. בכדור הארץ מגוון עצום של יצורים חיים שחי באוויר, ביבשה ובים, לצד אין סוף חומרים דוממים כמו סלעים, מים ואדמה. בכדור הארץ נוכל למצוא דברים טבעיים כמו הרים, עצים ונהרות, לצד דברים מעשי ידי אדם כמו בניינים, מכוניות וכבישים. את כדור הארץ עוטפת שכבה דקה של אוויר, שנקראת אטמוספירה. ומעבר לאטמוספירה? מעבר לאטמוספירה מתחיל המסע שלנו היום. כדור הארץ מסתובב סביב עצמו, והתוצאה משפיעה על חיינו. משך הזמן הלוקח לכדור הארץ להשלים סיבוב סביב עצמו נקרא יממה. בזכות סיבוב כדור הארץ סביב צירו, אנחנו מקבלים את מחזוריות היום והלילה. התבוננו בתמונה שלפניכם. היכן לדעתכם השמש נמצאת? באיזה כיוון? השמש מאירה את החלק של כדור הארץ הפונה אליה. בחלק הפונה אל השמש יש יום, ובחלק החשוך, לילה. בואו נתרחק קצת מכדור הארץ. מחזוריות נוספת שאנו נתקלים בה היא סיבוב הירח סביב כדור הארץ. הירח הוא הלוויין שלנו, מלווה אותנו בחלל. משך כל הקפה של הירח נקראת חודש, ואורכת 29.3 ימים בדיוק. לוח השנה העברי מתבסס על מחזוריות הירח, ולכן נקרא לוח שנה ירחי. מחזוריות זו גם אחראית למופעי הירח השונים שאנו רואים בכל ערב. אם נתרחק עוד קצת, נגלה שכדור הארץ הוא כוכב לכת המקיף את השמש במסלול אליפטי מחזורי. כדור הארץ מסתובב כל הזמן, הוא אינו מאט, אינו עוצר ואינו חוזר לאחור. הזמן שלוקח לכדור הארץ להשלים סיבוב מלא סביב השמש הוא 365.25 יממות, ונקרא שנה. מחזוריות ההקפה של כדור הארץ סביב השמש משפיעה על אורך היום והלילה לפי המיקום בכדור הארץ, וזה בתורו משפיע על עונות השנה והתהליכים המתרחשים בעקבותיהם, כמו לבלוב ופריחה של עצים וצמחים, נדידת ציפורים, מזג האוויר שמשתנה ועוד. רגע לפני סיום, אנחנו יודעים שהשמש גדולה מכדור הארץ, וכדור הארץ גדול מהירח, אבל פי כמה? רואים את הנקודה הקטנטנה בפינה? זה הירח שלנו, ומתחתיו מעט גדול יותר תמצאו את כדור הארץ. והענקית העצומה שבכלל לא נכנסת בתמונה, זו השמש שלנו. כדור הארץ נכנס בתוכה יותר ממיליון פעמים. אז מה למדנו היום? כדור הארץ מסתובב סביב צירו. משך כל הקפה הוא יממה, יום ולילה אחד. הירח מסתובב סביב כדור הארץ. משך כל הקפה הוא חודש. כדור הארץ גם מסתובב סביב השמש, ומשך כל הקפה נקרא שנה. מחזוריות ההקפה של כדור הארץ סביב השמש משפיעה על אורך היום והלילה, ולכן משפיעה על עונות השנה.